שאלה קשה מאוד, מי שיענה מובטח לו שאני מברך אותו בשתי פורים, ברכה, לעילה, לעילה מכל ברכתה. שאלה היא קשה רבותיי. הגמרא דנה עד מת כמה אדם יכול להשתכר בפורים. ואז היא עונה, הגמרא עונה עד אלו ידע בין ארור המן לברוך מרדכי. צריך לשתות עד גבול כזה שאתה לא יודע אם אומרים לך, שואלים אותך, האם ארור המן ברוך מרדכי? אתה לא יודע, כן? אתה לא יודע. עכשיו, יש מעשה בעניין שיחוד בפורים על רבא ורב זירא שעבדו, עשו סעודה פורים ביחד. והיבשו, הכוונה הם השתכרו, כן? קם רבא ושחטה לרב זירא, קם רבא מהשיחוד שלו ושחט את רב זירא. ולמחר בא רחמה, למחר התפלל עליו שיקום, כי ידוע שהתנאים היו יכולים לחיות מתים, ובאמת הוא החייה אותו. לשנה הבאה אמר לרבא לרב זירא, בוא נעשה עוד פעם משתה. אמר, לא רוצה לעשות איתך יותר משתה, לא, כולו, אין נס קורה בכל עת, ואני מפחד שאני אמות. עכשיו השאלה היא קשה, תשמעו טוב. אם רבא הרג את רב זירא, שחט אותו, הרג אותו ממש, כפשוטו. יש אומרים שזה לא כפשוטו, אני מדבר על אלה שסוברים כפשוטו. יש המון המון פוסקים שאמרו, במפרשי הגמרא שאמרו, כפשוטו הוא הרג אותו ממש. אחרי זה הוא יחיה אותו. אז אם רבא הרג את רב זירא, רב זירא הרי היה נשוי לאישה. אז ברגע שהוא הרג אותו, נכון? הוא הרג אותו. זאת אומרת שאשתו כבר לא אשתו, כי הרי הוא מת וחי מחדש. אז אם עכשיו יחיו אותו, אז עכשיו האם הוא צריך לעשות עוד פעם קידושים, או שהוא נשאר נשוי לאשתו? הבנו את השאלה, נכון? זאת אומרת, ברגע שהוא מת, נכון? מת, אשתו כבר לא שלו. האם הוא היה צריך לקדש את אשתו עוד פעם, כן? או שהוא ממשיך, היא ממשיכה להיות אשתו כרגיל? זו השאלה. מי שעונה על השאלה הזאת, ולא להמציא לי, כן, עכשיו, כדעת חלק מהמפרשים, שזה לא היה, אני מדבר על אלה שסוברים שהיה כאן שחיטה ממש. הוא הרג, רבא הרג את רב זירא ממש, שחט אותו, הרג אותו. ויש המון המון פוסקים שבאמת הוא הרג אותו. לכן צריך גם להיזהר משתייה. אז רבותיי, מי שעונה, קבל ברכה רצינית מאוד מאוד עד מאוד.